טוב, יופי. דיברנו כאן על ה... עכשיו, זמנתי את השופר. מתי תוקעים שופר? זמן תקיעת שופר ביום ולא בלילה. מצוותה מדרבנן תקנו לכתחילה לנצח חמה. מצוות לנצח לילה. כל המצוות של יום, אז חוץ מציצית שמי שיכיר תחילת לבד מתקיעת שמה, אנחנו עושים אותם לכתחילה אחרי נצח חמה. אם תקע משעלה השחר, יצא, וזה עושים במקומות שצריכים להיות או בצבא, במשמר או בבית חולים, שהחופים מותר להם לשמוע שופר עוד לפני כן. אם שווה מקצת תקיעה קודם של עמוד השחר, מקצת האחר של עמוד השחר, לא יצא, למרות שעבר זמן של תקיעה ארוכה אחרי הזמן, כי התחלה צריכה להיות בזמן המצווה. אם היה שיר במה שמע ביום, מדבר בסימן תו קופה, בזיין סיל ג' שזה תלוי במחלוקת. אנחנו לא עושים את זה כתחילה, אבל טוב, לא יצא כל כך שרק אולי בצבא שצריכים לצאת לפעילות צבאית, לתוקים, מוקדם. עכשיו ככה. למה צריך דווקא עמוד נצח חמה? זה יום ברור לכל. לא צריך שיהיה כל גוף השמש על הארץ, ברגע שרואים את השמש זה נקרא נצח חמה. כל זה דין תורה בשעת התחה, כגון שצריך לצאת לדרך, אבל חכמים תקנו תקיעת שופר במוסר. אמרו בגמרא למה? שעת הגזרה הייתה שלא יתקעו ישראל בשופר והיו עוברים להם כל שש שעות. בזמן תפילת שחרית. לכן העבירו לתקוע במוספים. זה כבר הזכרנו שגם כן הבריטים מנעו בפקודת הערבים לתקוע ביד הכותל. כל זמן שהשלטון לא תקעו בשופר ליד הכותל, כי הערבים פורדים מהשופר. הם כנראה נשמתם יודעת כמה גדול כוחו של השופר. מטעם זה נראה לנהגו כל ישראל בימי הקדמונים גם בתקיעות המושב, שלא להיות מן הזזים המקדימים לתקוע בתחילת היום, אלא סמוך לתקיעת המושב אחר קריאת התורה. אפילו היחיד התוקה לעצמו, גם כן ידקדק לתקוע אחרי שלוש שעות לערך, כדי שתקיעתו תהיה בשעה שהציבור עומדים בתקיעה. תקיעה, נראה מה יש כאן. מי שנמשך, לא יצא לשמוע שופר במשך היום, אז היה בפעילות צבאית או רפואית, התקבלו ברכה בין השעות, גם כי צריך לתקוע עדיין. ספק יום ספק לילה, אין ברכה, אבל חייב לתקוע. וגם ביום שני שזה דרבנן, אף פי שדרבנן פטור ובין השמשו זה ספק דרבנן, בכל זאת. מי שמספק ביום שני אם שמע קול שופר, לא צריך לתקוע לפי שספק יום כולה. לכן אמרתי לכם שרב אלישיב היה מביא ביום הראשון תימני שיתקע לו תימנות תקיעות שיצא את כל הסוגי התקיעות. לא כך היה ביום השני, ביום השני זה כבר דרבנן, אז לא חייבים. אם כי שכל מצוות דרבנן שאפשר לקיים בקלות, ספק דרבנן, אנחנו אומרים שכן יקיימו אותם מספק. אבל פה, כיוון שתיקר השופר הוא יצא, אז פה זה רק חום, יותר הידור, הידור אם הכל לא יחייב. לא קר בישיבות,
בישיבות, בין כך, השופר נמצא שם והציבור מחכה קצת, אז יום שני גם דוקים, ואין בזה חסרון. חשוב מאוד, אנחנו הזכרנו את הנושא הזה כבר קודם, אבל עכשיו הוא מדבר על זה מפורש. מה הדין האכילה לפני שופר? מה עושים בראש השנה? לעניין, אם מותר לאכול קודם התקיעות, כתוב שאסור לאכול לפני התקיעות. טעימה באלמה מותר. למה? שעיקר הדין הוא מותר לפני עשיית מצווה, אלא שאין להקל בדבר אלא צור גדול. שיעור טעימה, עד כביצה פת או משקים בשיעור ביצה. חידוש גדול שאומר כאן, משקים בשיעור ביצה, בדרך כלל אנחנו אומרים שפירות וירקות, אפילו יותר מביצה. עכשיו כך, כתב מת אפרים, וחידוש כתוב פה מה זה טעימה, משקים כשיעור ביצה, רק טעימה. אם אדם חלש, אין דעתו מיושבת עליו, אם כן יאכל קודם התקיעות, יעשה קידוש ויאכל כזית ממיני מזונות, כדי שהקידוש יהיה במקום סעודה, וישתה מעט קפה, וגם זה בצנעה לעשות, כדי שהמן העם לא יקל בדבר. לכן כתב כף החיים, זה לא ככה, היום כבר עושים את זה ברבים, מה שהוא אומר, לעשות את זה בצנעה ורק בודדים, לא ככה. התיר לאדם חלוש לאכול לאחר תקיעות המיושב. לכן הביא בספר הליכות שלמה, רב שלמה זלמן לרב, לכן הרב כבי איגר בשעת המגפה. אמנם בשעת אחת המסופר, אסר, כי אין להפסיק בין תקיעות המיושב ותקיעות המוגמות. אז רב שלמה זלמן עשה ככה, הלך לשני מניינים. והיה מתפלל בסיכין ושומע שופר, אחרי השופר הלך לעשות קידוש, והלך להתפלל בבוסה בתקיעות חדשות אחר כך. אז זה כבר, יש, הוא שומע ברכה מחודשת. ואף אנשים שאינם חייבים בתקיעת שופר, רק הם קיבלו לעצמם חיוב זה, כתב בקיצור שולחן ערוך שלא התיר להם לאכול קודם התקיעות, אלא אם כן אישה חלושה. אומר חיי אדם, במקום צער וחולי יש למה שלא קיבלו אנשים, מצווה זו בחובה. וכן כתב יותר זקנים, חולה יש ללדת וחולה יש לאכול מיד. אפילו בחלישות כלשהו מותר לאכול קודם התקיעות. למעשה, עכשיו, למעשה נהגו בה בישיבות בבית הכנסת, לקדש ולאכול קודם התקיעות. ובשו"ת שבועות הנהגות, כתב ששמע רבי ישראל, הנה כך, וכן נברא עדות בספר, תנועת המוסר. עד הבא. זה חידוש גדול, מה שכתוב פה, שלכתחילה, רבי ישראל עשה את זה עם עניין לכתחילה, לא רק, אז אני צריך להבין מה הוא מתכוון פה, לא מוכר לי העניין הזה מספיק, אני רוצה לעיין בזה, מה הוא כותב פה. זאת אומרת שרב ישראל, אני יודע שהוא ביום כיפור, כשהיה מגפה הוא חייב לאכול. לכן נהגו הציבור שהתפללו אצל הרב הגריז סולובייצ'יק, אפרופו ש... בפריסקים מאוד מדקדקים בהלכות, בעניינים הזה של בריאות, הקפידו הפוך. החפץ חיים לא היה אוכל, אבל בני הישיבה היו אוכלים אצל החפץ חיים. לכן הוא בא בכל תורה בשם הרב מנחם צוקי, משהו בשבט רבין. כולם ככולם קידשו ואכלו לפני התקיעות. השם אמרו שפיינשטיין בעניין שדבר שהכניס רבי ישראל סלנטר לישיבות אי אפשר להתנגד לו. זה לא ידעתי שרבי ישראל עשה את זה. מעניין. לכן אני אומר, מי שמפרד בתיקין חוסך את כל הבעיות האלה. אומרים בתיקין בזמן די סביר, ב-10 בבוקר בדרך כלל, 11 כבר גומרים, אלא יש יחידים שגומרים רק ב-12. אבל בעוד דרך כלל המניינים של הבסיקין גומרים ב-11, וכמו שבת. שמתאחר קצת עם שמחה. אז זה לא כל כך נורא לצום עד 11. לכן כתב בשו"ת תתארו תשובה, שהאוהלים נוהגים כן.
משום שלא מצאים בגמרא פוסקים כלל שהזכירו איסור אכילה לפני תקיעת שופר, כמו שהזכירו לפני אכילת כוסות, משמע שהיה מעניין שיש בכל זה שקר נהגים והטעם להקל. פה הוא מברי שהבישראל הגניע זה בישיבות וכך נהגו בכל הבצל כנסת של הבלבטים, בוודאי שנהגים כך לעשות קידוש. מה אומר? טעם, למה? הטעם שנהגו להקל בזה, כתב פשוט תיארות תשובה, משום שפחד יום הדין לא חשו שישכחו ולקיים את המצוות, קריאת השופר. כמו שהתירו לקרוא לאור הנר ביום כיפור לא חשו שמה היה משום פחד הדין, חידוש גדול. כן. פשוט אליעזר כתב טעם למנהג זה, שכיוון שהיא מצווה ונעשית על ידי רבים, ויש זמן קבוע בבית הכנסת לתקוע, אין אחור שם יימשך. יסיים שרוצה לצאת ידי המצווה, יבקש מחברו השכנו שיזכיר לו, שוימר, ישים שוימר. וכן הביא רבי שמעון אוירבך שיש יחידים הנוהגים לקדש, לאכול קודם תקיעות, ויותר מקביצה, סמכו על כך שיש לתפילה זמן קבוע. לכן ראה שוט אליעזר שלא רצה להתיר רק פחות מקביצה. טעם נוסף כתב בספר מקרא קודש שלפי שנוהגים לאחר את התפילה עד אחר חצות, אז יש פה עניין שלא רוצים לצום חצי יום, יש להקל. אין זה כתב בשער הציון לקמן לגבי לולב. לכן כתב בחזון איש מכתב תשובה לבן ישיבה ששאל אותו על מנהג, ששאל אותו מה פתאום אוכלים לפני השתקיעות שמקילים לפני שופר, אבל מפני שאין ניתנות ביום טוב עד חצות. לכן דעת הרב חרדיץ של שמי שלא אוכל קודם תקיעות מחמת כאן אחר רק אחר חצות היום, יצא שרו בהפסדו משום שאחר חצות צם עד אחר יום טוב. אף על פי שאחרים אומרים שבראש השונה אין בעיה כזאת, כי הגאונים אפילו עכשיו ככה. פשוט לא מנהל בך כותב, למה אוכלים? שהטעם שנהגו להקל, כיוון שרוצים להאריך בתפילה, בקשה להם לכוון אם לא יתאמו, וההלכה היא שבכל מקום כתב שלא הותרה אלא טעימה פחות מקביצה. זה לא יכול להיות, שמכל מקום אוכלים במקום אלו השתדלו לא לאכול בחבורה. עוד כתב שם מקומות אלו שאין לצורך לאכול לא יאכל כל הקודם תקיעות. אז די צמצם את העניין הזה, כי למעשה אוכלים יותר מקביצה. אוכלים שם עוגה, פחות מקביצה זה כמעט כלום. לא, זה לא תורם הרבה לסיבעון, אלא רק השתייה תתרום. אבל ישיב אומר ככה. כתב אב שבישיבות נהגו שמקדשים את העמים קודם התקיעות, אין ראוי לעשות כן, אלא מקום צורה גדול. אם אף אדם חלוש לא יאכל פת אלא פירות, אלא אם כן הוא חולה וזקוק לאכול. בספר תשובות לעמוד חגרוס, וגם בספר שעולם כתב הרב ישיב, שביום השני של ראש השונה אדם חלוש יכול להקל, כי זה רק דרבנן. לאכול לאכול פרט מקביצה וכן הוא רק הוא עצב עם השני שלוש השונה. מי שאנוס ולא יכול לבוא בית הכנסת להתפלל, יכוון להתפלל בשעה שהציבור מתפללים. נושא שופר או קיין תפילה, כמו שאומרים בתפילה מאזין תרועה, או בתפילה מאזין תרועה שומע כל תרועת עמו ישראל, שזה כמו תפילה. עוד טעם אחר, למה לא תוקעים בשלוש השונות? זה הנדין. אם יתקע ביחידות, שמה יעינו בדינו.
והלאה. נמשיך. בקיצור, אלה שמתלהבים בסיקין חוסרים את כל השאלות האלה. אבל מצד שני אני רואה שרבי ישראל הכניס את זה בשופי, ורבי משה פיינשטיין קיבל את זה ולא העיר מה שרבי אלישיב כאן מעיר, שלצמצם, רבי משה זלמן גם כי מצמצם את זה פחות מקבצה. זה מאוד קשה לדייק, ופחות מקבצה זה שתי ביסקוויטים אולי. בדרך כלל אוכלים קצת יותר, כדי, אם רוצים שלא להרגיש חולשה, אולי הוא סומך על השתייה, שישתו קפה, או זה ייתן להם את האפשרות להיות רננים. כי כמות קטנה של פחות בקבצה, אנחנו רואים ביום כיפור, זה גוגרת, זה רק מסביע, פחות בקבצה זה גוגרת. נמשיך בפנים בעזרת השם, לא נראה מה אנחנו. טוב, למדנו כאן בנושא של הצום, אז אמרנו שיש מחלוקת, מה עדיף? יש אומרים שעדיף לשתות לפני התפילה קצת תה בלי סוכר, אף על פי שביום חול מקילים גם תה עם סוכר, בראש השונה מדליקים ישתו בלי סוכר, תה או קפה בלי סוכר, אבל אז אין צום. האחרים אומרים לא, זה מה שאמרתי לכם, שביום ידבר טען לי נגדי. אני טענתי שכך כדאי לעשות, מצאתי ככה שבאמת בפוסקים יש כתוב כך כמונו, ברור שכיוונתי, אבל הוא אומר לא, לא פשוט כל כך. טוב, עכשיו נמשיך. שמע תשע תקיעות ותשע שעדי נשא, אפילו מתשעה בני אדם, תקיעה מזה, תקיעה מזה, תקיעה מזה, ויש אומרים דווקא שלא יפסיק ביניהם בכל שופר שאינו ראוי באותו בבא. וזה קצת בעיה שקורה, שתי בתי כנסיות אחד ליד השני ותוקים, ואחד בכותל, שיש כמה מיינים, אז כדאי לשים לב לנקודה הזאת, אנחנו צריכים קצת לדבר על ה... בעניין הזה של השופר. אנחנו, מה עושים בכותל? במיוחד בכותל, לא רק בכותל, כשאנחנו היינו מתפללים בבית ישראל, היה שם מניין לא רחוק משם, שגם מתפלל בסיקים. כשהם היו תקים, היינו ממתינים קצת, שלא יהיה שני תקיעות ביחד, כדי שלא יהיה לנו את הבעיה הזאת, ששומעים קולות אחרים באמצע. אבל היינו ממתינים שלא יהיה אותה, או שסוגרים את החלונות כדי שלא לשמוע את התקיעות האלה. הנושא הזה אנחנו צריכים ללבן אותו, ננסה קצת רק את ההתחלה שזה היום, שהם יעזורו, אנחנו נתחיל את הנושא הזה ככה. בואו נראה את מה שכתוב פה. יש אומרים דווקא שלא יפסיק ביניהם בכל שופר. זה אנחנו, דווקא שלא יפסיק. למה? צריך לזה גרם מסך הדעת ושיחה. למה? שבאין אין צורה תורה באמצע לאחריה. כל דבר מדויק צריך להיות בדיוק. שמערב כל אחר מתקלקל לסדר. אף אגב שהוא בעצמו לא תוקע מכל מקום, הרי כיוון לצאת, וכתוקע עצמו דמי. אז פה כתוב רק אם כיוון לצאת. בשבור כתוב אם כיוון לצאת, אז זה בעיה. אם אז זה מילא, אם אני לא מכוון לצאת איתם, אז סתם שומע שפר, זה לא מפריע. אחד, לחבר. על כן, אם שומע כל שפר שאני רואה באותה הסדר, ביטלו כל השלוש תקיעות. בכל מקום שש הקולות שמקודם לא בטלו, ויחזור ויתקע. כן, בכל מקום לא ברך שוב.
אז זהו, עכשיו נראה מה שכתוב פה. מכל מקום הרי כיוון לצאת. המשנה ברורה מדגיש כיוון לצאת. מובן בלשונו, שאם לא כיוון לצאת זה לא הפסק. אבל לשולחן ערוך לא כך כתוב. וזה, לכאורה, לפי המשנה ברורה, אין לנו שום בעיה עם, בכותל. אני לא רוצה לשמוע מה שהם תקריאות אחרות. אומר, אבל תוקע בין תקיעה לתקיעה, אפילו אם תקע גם מתעסק ולא כיוון לצאת בה, אז זה... אז אומר מי לא לך לכאורה, לכאורה זה רק אם תוקע, שלא כתוב שאם תקע, תקיעות אחרות, אפילו שלא לשם מצווה, קלקל את זה. אומר, אף שומע תקיעה שינה, ואין לא מתכוון לצאת, הרי זה פסק. אבל המשנה ברורה שם אומר שהמגן אברום צידד שאם תקע במתעסק אין זה הפסק. המשנה ברורה כאן כתב כדעתו. אמנם בביאור הלכה שם כתב נחוש לדעת השולחן ערוך. לא ברור מספיק מה כאן הבעיה. פה יש בעיה מסוימת. השאלה, תקיעות אינן ברורות שאדם לא, מתכוון לא לצאת בהם, לכאורה פה המשנה ברורה אומר שאין שום בעיה. תקיעות, אדם תוקע, אז הוא כן מקלקל, זה אפשר, זה כן. אנחנו רואים גם כן בהמשך, שאנחנו, זה אחד מהדברים שצריך להיזהר, כשאדם תוקע תקיעה לא נכונה בתוך התקיעות, אז מחזירים אותו את כל הסדר לכאורה. שמה באמת הוא מתכוון לצאת בזה. אבל הוא אומר גם השומע. הוא מביא שמה שהשומע, הוא אומר שבא בהלכה, שלאו דווקא תוקע, גם שומע תקיעה שינה ראויה ולא מתכוון לצאת, הרי זה הפסק. פה לא כך כותב. יותר הגיוני מה שכתוב פה, ואם אדם סתם שומע, נמצא במקום, אם אדם נמצא בשירותים ושומע את השופר. זה אומר, האדם היה צריך לעשות את השירותים ושמע את השופר בשירותים. מה ביאור הלכה, לדעתו לא. אסור לצרצר, זה עושה גיל של כל שמצא עצמה, זה עושה גיל של לא... מבואר שצידד להלכה שאסור לקיים מצא במקום מתונף, אז הוא לא ביאר, אז איך רושים ציצית במקווה, או שעדיין גופו לא נקי. אז הוא אומר ככה, הוא רוצה לחדש המשמעות שלנו זה רגע רע. מצוות שכל רגע צריך לקיים את המצווה, יש לקיימה מיד, אפילו מקום המתונה. המצווה שלא צריך להיות כל רגע, אז לא להגיד את זה. הדרכי תשובה רוצה לחלק בין מצווה קיומית, כגון שחיטה, שמותר, ומצווה חיובית, כגון סוכה בלולב. מצווה קיומית מותר לקיימה כמו שמותר לשחוט, מצווה קיומית. מעשרות, מותר ל... לא. מקום עני מתנף, עדיין יוכל לתת לו.
לא, השאלה לא פשוטה. זה כתוב, לא קבל מבני הרב בית הכיסא, משום שם בזה שכמה שידעו, משמע שבלי זה, כן, אפשר להפריש לו את המסורת כשהוא ערום. אז זה לא לגמרי ברור כמה, אז השאלה, בכל פעמים, מי שהיה בשירותים ושומע את השופר, אין מישהו אחר שיתקע לו, אז יש מקום לומר שכן יצא, יתכוון לצאת בזה. אבל אם יש מישהו שיתקע לו אחר כך, או שבעצמו יכול לתקוע אחר כך, לא יצא בשופר בצורה כזאת. טוב, מחר נמשיך בעזרת השם בלי נדר. בעזרת השם.